אח עם המשפחה. נתנאל הוא היה האח השני, היה עדיין בדיוק התפר שאנחנו חיים אותו כל הזמן. איתי, כשהוא היה בכיתה ז', הוא עבר לבית ספר הרצליה, בית ספר טכנולוגי בהרצליה. שם הוא היה עד כיתה ט' נראה לי, כן, עד כיתה ט', ובתחילת י' הוא כבר הרגיש שהוא רוצה משהו אחר. הוא כאילו הרגיש שהוא צריך משהו יותר רוחני. אז גדעון אח שלי, ההפרש בינינו 13 שנה. אני גדולה ממנו ב-13 שנה. זה אומר שבעצם די הייתי שותפה לגידול שלו. היה בקשר טוב, אנחנו היינו מאוד קרובים בגיל, בזה של 3.5 שנים, אז הרבה מאוד מהדברים אנחנו עברנו ביחד, שהיו כעסים וריבים, אבל אנחנו פתרנו את הריבים תוך חצי שעה, 40 דקות, בזה שאני הייתי מתנצל, אבל היינו פותרים את הריבים מהר מאוד. היה לנו קשר מאוד מאוד טוב, כי זה כאילו אח גדול ואח קטן, אז אמנם יש בינינו פער של 10 שנים, אבל היינו, אפשר לקרוא לזה חברים מאוד מאוד טובים. אז שוב, היה לנו קשרים של אחים. יש גם את הקשר שיש לך עם אחיך בזמן שאתם רווקים, אחרי זה גדלים בצבא. אז גדעון ואני, באמת אני הייתי האחות הגדולה, אבל ככל שאנחנו גדלים אז ההפרשים מצטמצמים. היינו חברים מאוד מאוד טובים. אני חושב שהזיכרון שצריך להישאר מידי, בסופו של דבר זה החיוך, השמחה, האושר. אז כאילו מצד אחד אתה יכול להיות בן אדם ממש רוחני וזה, אבל גם מצד שני להיות שטוטליק ולעשות מה שבא לך. אנשים שהיה קשה להם במשהו מסוים או שצריכים עזרה במשהו מסוים, הוא תמיד מצא את הדרך איך לעזור. ודבר נוסף זה העניין של החלומות, להגשים חלומות. ותזכרו את החיוך שלו. יש פה תמונה, זה בעצם תמונה האחרונה של נתנאל. היה לנו מנהג כזה בשבתות בערב, כאילו שאנחנו חוזרים מחברים, לשבת על כוס שוקו או על חלל שניצל עם איתו במאנש, ולדבר על כל מיני דברים, על החיים, על החינוך של ההורים, מה אנחנו חושבים שפה, מה אנחנו חושבים ששם, על כל מיני דברים. עשינו, אני, הוא וההורים שלי, טיול בקיץ האחרון. עשינו טיול ממש לצפון, זה היה כבר בזמן המלחמה, הוא היה חייל, במקרה יצא לרגילה. פורים זה חג שבבית שלנו היינו שותים, גם תאל וגם אני. היה טיול של לילה אחד והיה ממש ממש כיף, כאילו זה נראה לי החוויה הכי כיפית שהיה לי איתו. משהו ואז בפורים שעבר, ממש הגעתי אליו כשהוא ישן, וכשהוא ישן מיטה כולו גמור, וממש דיברתי איתו על זה. ממש זיכרון תראה לעצמי שלי הפעם האחרונה שאני מדבר איתו בפורים. הוא היה מגיע אליי, בדרך כלל בימים שאני מבשלת שזה ימי חמישי ולקראת חגים, הוא תמיד היה לוקח מהסירים. הוא ידע שאני לא אוהבת את זה. אז הוא מגיע, פותח את הסיר, תואם 2-3 קציצות, והייתי אומרת לו, אל תאכל מעל הסיר, קח צלחת. לא עניין אותו מעל הסיר. נתנאל היה איש משפחה מדהים. ממש. הוא נשוי לעיקרון. 3 ילדים. נועם, תמר ורועי. אני חושב שעדי הייתה מסמר שמחובר עליו מלא חוטים. זה כאילו מסמר שהמשפחה היא חברה בין כולם. היא נהנה לגשת גם אליי ולגשת גם אל יניר, לא תמיד הגילאים וגם עם ההורים. גדעון היה עושה כיבוד הורים בצורה במעלה הכי גבוהה שיש. זה לא משנה אם הוא היה בעבודה, או היה שיחה חשובה, או משהו שום דבר, הוא היה עוזב הכל, ומגיע, מבחינתו כיבוד הורים זה היה מעל הכל. הוא היה ממש, אני לא יודעת כמה אפשר לקרוא לזה ככה, אבל הוא היה ממש בסיס במשפחה. הוא נתן המון מהאווירה, המון מהצחוקים. זה מאוד מאוד משפיע כאילו על המשפחה שהוא לא פה. הוא נהרג בי"ד אב, בשעות אחר הצהריים.
יום שישי ממש באזור 6 בבוקר, יצא לפעילות בערב יום כיפור, יצא לפעילות ברפיח. עדי נהרגה מפגיעת, בעצם התעקשה לקבל צו 8 במילואים. מ-7 באוקטובר היא קיבלה, היא הייתה אמורה להגיע לחמ"ל בשדרות ובעצם להקים מערך מצלמות שמחבר את כל המצלמות של העיר. נתנאל היה ברגשות מאוד מעורבים לגבי המילואים, הסבב הזה של המילואים. זה היה תוך כדי מעבר דירה, אחרי המון שנים הם עברו דירה. גדעון היה מנהל עבודה בחברת בנייה, והוא ליווה את אחד הפועלים שלו לאזור מסוים שמשם הם בעצם יוצאים החוצה, והפועל שלו דפק לו פטיש בגזע המוח והוא נהרג במקום. והם בעצם מובילים מתקפה. אז זה היה בתוך איזה דרך כלשהי, לא יודע בדיוק, אני לא מבין בדברים האלה, והם נסו אחד ליד השני. ואז מצד, לא יודעת, האמת אין לי שם עצמי איפה, ירו על הטנק של איתי נ"ט, פגע בצריח איפשהו, עף רסיסים לתוך הפנים שלו, ונהרג במקום, אבל חוץ מזה, כל שאר האנשים שהיו בטנק לא קיבלו אפילו שריטה, כלום. הייתה אמורה להגיע ב-11 לאוקטובר לשדרות, היא הגיעה ב-12, רצתה עוד יום בבית, זה היה בחמישי. נכנסו שיירה בציר מאוד מאוד רגיל, לא אמור, עברו שם המון פעמים לפני, לילה לפני, הם נתקלו בעצם במטען שהופעל על השיירה. באותו רגע, נוהל של מטען שנופל על השיירה, כולם פורקים מהרכבים. ככה נורא בצבא, אני מכיר, כל אחד בצבא מכיר את זה. בשעה 11:30 בכניסה לשדרות, הייתה אזעקת צבע אדום, יצאה מהרכב ורקטה פגעה 1.5 מטר ממנה ונהרגה מרסיס בראש. כי בעצם האמרים הופכים להיות מטרות. אם יש מטען, כנראה שגם הולך להתפתח פה משהו. אז הדבר הכי הגיוני וטבעי זה להציל את עצמך, לתפוס מחסה. כן, תופסים מחסה, משיבים יש. אותו רגע באמת כולם פורקו מרחבים, נתנאל בחר בחירה שעלתה לו גם בחייו, צד אחד. עמדת מאג תפס אותה, ובעצם נתן שם גם אש. אנחנו יודעים את זה מקליעים ומה שנשאר, בערך חצי דקה של אש. דבר שגם עזר להציל שם, זה היה שעה של 12 רכבים, היה שם בערך 100 חיילים, כוח הבטחה מאוד גדול. ובעצם ההורדת ראשים הזאת שנתנאל עשה עם המאג, עזרה לחבר'ה אחרים להתחבא ולתפוס מחסות. הצילה אותם, אבל בסופו של דבר אחרי דקה מחבל ההוא ירה טיל נ"ט שממש פגע ישירות בעמדה שהוא היה בה. הוא נהרג במקום. הוא נהרג תוך כדי הצלת חיים של אחרים. זה היה ערב יום כיפור. באמצע הסעודה, אמא שלי מקבלת הודעה מאיתי, לבן דוד שלי שנהרג 40 יום לפני איתי, אז הוא כתב לו משהו בול ב-40 יום. היום שבו היא נהרגה הוא קצת טראומה. היא קמה בבוקר, לקחה לי את התיק ובקבוק מאוד יקר שיש לי. בדיעבד בזמן הזה, עכשיו אנחנו יודעים שהוא כנראה מת כבר בזמן הזה. וכשחזרנו מהסעודה המפסקת, אבא שלי עוד בכניסה ליישוב אמר שלום לרבש"ץ. ומה מסתבר? שמאחורי הרכב של הרבש"ץ היה הרכב שבו היו חיילים שהיו אמורים להגיד לנו שאיתי נהרג. ראיתי בבוקר, אמרה דבירה נצאת, אמרתי לה, שמרי על הבקבוק, יקר. ואז אמרה, מה איתי? שמרי גם על עצמך, אבל גם על הבקבוק. בקבוק ויצא, זה בעצם פעם אחרונה שראיתי אותה. ואני פשוט הייתי בספה, סתם ראיתי יוטיוב הכי רגיל, ופתאום דופקים בדלת. אמא שלי שואלת מי זה, לא עונים. שוב פעם, היא כבר מתחילה להילחץ, אני כבר קם, היא פותחת את הדלת ואני פשוט רואה חיילים, ואני כאילו, ברגע הראשון אני הבנתי, זהו, איתי מת. אבל לא, הראש שלך מסוחרר, אתה לא מבין מה קורה. ואז היא מתקשרה אליי, כי ידעה שיש לי מיקום עליה. ואמרה לי, דביר, נהייתי לו עונה, כל עוד מהמיקום שלה. אני בעצם איתרתי שהיא בבית חולים ברזילאי באשקלון, קוראים נוסעים לאשקלון, שהיא נגיעה, נסעו לבית חולים ברזילאי, אני מתאם נשאר בבית עם יניר, אח שלי. אני מקבל שיחת טלפון מאבא שלי,
שמעתי, מתקשר בטעות ואני שומע אותם בעצם על הקו, מדברים ביניהם איך יספרו לי וליאניר שעדי נהרגה. מנתק לי, אחרי כמה דקות חוזר, אני אגיד משהו נהרגה. אמרתי לו, שמעתי שעדי נהרגה, האם זה נכון? הוא אומר לי כן. אל תצא מהחדר, שיאניר לא ידע, אנחנו רוצים לספר לו. זהו, זה כאילו ככה אני זוכר את היום הזה. זה יום שאתה רוצה לשכוח, באמת. וואלה, במילה אחת, אני הייתי גם במילואים. כאילו החיים שלי, הלכתי לישון שם באיזשהו מבד, זה ממש ערב יום כיפור. לא חשבתי שזה משהו שיקרה. באמת, באותו רגע שהיה בשורה, פתאום אתה לא מאמין. פשוט התכחשתי. הייתי, זה היה יום די רגיל, וכשהוא הגיע אליי הוא ראה שאחד מהפרוז'קטורים בכניסה לבית לא עובד, אז ביום ראשון הוא פשוט שלח לי הודעה שאני אקנה פרוז'קטור, והוא יתקין לי אותו, יסדר לי אותו. והסתמכתי, אמרתי, וואו, איזה יופי, לבוא אחרי צהריים, אני יכין יוציא שניצלים, וזה כאילו נאכל ארוחת ערב ביחד. בשעה 4:06 שלחו הודעה ביישוב להיכנס לבתים ולא לצאת, שיש אירוע ביטחוני. אחר כך הודיעו שיש אירוע ביטחוני בפארק בר-און, ובינתיים אני התחלתי לעשות טלפונים, התקשרתי אליו והוא לא ענה, שזה לא היה לא אופייני לו. שלחתי לו הודעה וראיתי שהוא בעצם גם לא מקבל את ההודעה, ואז התקשרתי לגיסתי. היא אמרה שגם היא לא תופסת אותו, וזהו, ואז ראש מועצה הגיע אלינו הביתה, ביקש ממני להצטרף, לנסוע להורים שלי, ואחר כך נסעתי לבית החולים. אני חושב שהמסר שאני רוצה להעביר, כן, קשה, לא פשוט, קשה. חובה עלינו להסתכל קדימה ולהמשיך למרות הקושי. ובעצם, כמו שהיא כתבה בשיר, אל תתאבלו על מותי, שתקומו כל בוקר עם חיוך וגעגוע בלב. לבוא אופטימיים לחיים, להסתכל לחיים בצורה יותר טהורה. אני חושב שפשוט להיות בן אדם הגיוני גם, כי לעשות את התכלס. המסר העיקרי של כולנו זה שבאמת אנחנו במציאות אחרת, מציאות של גאולה, מציאות של תקומה, מציאות של גבורה. אם לא חייב תמיד להקשיב לכל החוקים, כן, זה חשוב, אני מודה, אבל להגיד לעשות את מה שבתכלס, כאילו, גם צריך לשים לב לזה. ובהם משפחות הנופלים, השכול, האובדן. אני יותר מתחבר למקום של משפחות הגבורה, משפחות הקדושים. כשיש לכם חלום, תעבדו קשה כדי להגשים אותו, אל תחכו, לא לחכות.